שלום, אנחנו פה בפרויקט מזרקה יוצא לדרך. מה שאנחנו עושים, אנחנו מכניסים אותות, אות קול, ומסננים אותו לפי התדרים, לואו פס, היי פס ובן פס, ולפי זה גם הברזים נפתחים בהתאמה. מסננים אקטיביים, מיישרים, עכשיו הבנד פס פעיל, אנחנו בתדר של 7,000, עכשיו הלואו פס עברנו לתדר של 3,000, ובהתאם ללואו פס באמת דולק לנו הברז שמאלי, עכשיו נפעיל את האייפס, ידלק לנו עוד שנייה נורה ירוקה. עכשיו אנחנו בתדר של 15 קילו, יש לנו עוד אופציה, אתם רואים אנחנו כרגע על לואו, שזה קובע את הדיליי בין השינויים בברז. אנחנו פה יכולים לשנות את הדיליי מלואו, שזה המצב דיפולט, לסנטר והיי, נגיד נשנה ל-I, נקבל חיווי גם על הצג של ה-MSP, אנחנו במצב I, ועכשיו נחליף את הברז ללואו פס, ובעצם הוא ידלוק ל-15 שניות גם כן, וכמו שרואים מקבלים את הזרימה שוב פה. תם פרויקט מזרקה, פדור, להתראות, היה כיף, תענוג.